לפני שנים רבות, כשהתחלתי את דרכי בחישת אנרגיה, ועוד הייתי ככה מאססת ומתלבטת, קיבלתי טלפון מאישה שאני לא מכירה, מירושלים, שאמרה לי שיש לה בן 3, עם חום גבוה מאוד שלא יורד, ואף רופא לא יודע מה בדיוק יש לו, ואמרו לה שאני יכולה לנסות לעזור על ידי אבחון בחישת אנרגיה. שאלתי את הפרטים המזהים של הילד, אמרתי שאני אשתדל, וסגרנו את הטלפון, ואז התחלתי לנסות לקבל איזשהו אבחון על מצבו של הילד. אבל בהפתעה גמורה שמעתי קול בתוך ראשי שאומר, תכתבי את מה שאני אומר לך. אני הדוד של הילד. אני מגן ושומר עליו. אני נהרגתי באחת ממלחמות ישראל, במקום זה וזה. הוא נתן לי את כל הפרטים המדויקים על אופן נפילתו, זמן נפילתו, מקום נפילתו. הוא סיפר לי שההורים לא קיבלו את כל הפרטים, ועדיין אחרי שנים כל כך רבות בצר להם, הם ממתינים לאיזושהי פיסת מידע על המקום והשעות האחרונות של נפילתו. הוא ביקש ממני למסור את כל הפרטים לאחותו. אני הייתי עמומה. ראשית הייתי מעסיקת וחשבתי איך אני אצלצל לאישה שאני לא מכירה, שכל מה שהיא ביקשה ממני זה לבדוק את בנה ואספר לה על אחיה. חשבתי שאולי צריך להשפז אותי, שאני בודה כל מיני דברים מדמיוני. וזה היה לי חדש ומאוד מפתיע שאפשר לקבל ידע כל כך ברור מאדם שנפטר מן העולם. צלצלתי אל האישה ואמרתי, תראי, אני מנסה מאוד לבדוק את הבן שלך, אבל חסרים לי קצת פרטים על משפחת האם שלך. ואז היא אמרה, מה את רוצה לדעת? אמרתי, אני רוצה שתספרי לי קצת על המשפחה שלך. המשפט הראשון שהיא אמרה, אנחנו משפחה שכולה. לכל ישראלי המשפט הזה ישר מעביר צמרמורת ומכניס את כל השיחה למוד אחר. כיוון שהיא אמרה לי את זה, ביקשתי ממנה לשבת ואמרתי לה שאני רוצה להקריא לה פרטים שכתבתי שעה קודם. הקראתי לה את מה שאחיה הכתיב לי, את שמו, את גילו, את מקום נפילתו. זה היה קשה, זה היה כל כך קשה. גם סיפרתי לה שאחיה שומר ומלווה את הבן שלה, ושאחרי מסירת הפרטים האלה הבן שלה יבריא ויחזור לאיתנו. וכך היה. עבורי זו הייתה הפעם הראשונה שקיבלתי פרטים כל כך מדויקים מעולם אחר לעולם הזה, על אנשים שאני לא מכירה. אני משערת שיש הרבה אנשים היום שקוראים לעצמם מתקשרים. אני קוראת לזה מתקשבים, מהלשון להקשיב. אבל הגילוי הזה שוב ושוב, שיש קשר, שיש חיים משותפים לאלה שבגוף כמוני ולאלה שלא בגוף, אחרי עזיבתם את הגוף, הוא בכל פעם כל כך מפתיע, כל כך שונה. תודה לכם על ההקשבה, ואשמח אם תשתפו אותי בניסיון שלכם בדברים דומים. תודה רבה.